שלום, שלום. אני אוהב אתכם. ותודה רבה לכם שהצטרף אליי. הצטרפתם טוב, יפה, הכל טוב. עכשיו נראה לכם את הסדרה שאני אוהב. האגדה של קורה. אני תמיד אוהב אותך, קורה. ואני תמיד אוהב אותך. זה הנוף שלנו. זה הסלון. זה הקופה שלנו שם. סלון. זה השולחן. זה שלי. זה של אח שלי. ופעם אחת היה לנו כלב. הנה המחסן, הכל יפה. הנה מטבח. הדג שלי, היפה, הטוב. ולכן החלטתי להשאיר את שערי הארוחות פתוחים. אוקיי. עכשיו אנחנו נלך לאבא שלי והוא יגיד שלום. אבא שלי אמר שלום. נתראה בסרטון הבא. ביי.